מה? בסדר, רק רציתי להזכיר שבליל הסדר אתם אצלנו. מי? המתוקה, היא לא רוצה להטריח אותנו, אבל היא מטריחה כל הזמן. לא, אתה יודע אני רק תן לי להריח, כל כולי נתינה. נתינה, חום ואהבה. לא, אין בעיה, שתבוא בשמחה, אם היא לא תבוא, מי יבוא? לא, אני לא רוצה שהיא תזיז אצבע. עזוב אותך, נו באמת, נחומי, גם ככה אנחנו עושים הכל. בסדר. אתה יודע שהקלה של... בוודאי, הקלה של ריקי מכינה את כל האוכל מהבית ומביאה. אבל איך אני אומרת? העיקר שלכם יהיה טוב. לא חשוב, נחומי, אתה יודע שאני לא... מה זאת אומרת? לא, נחומי, אין דבר כזה. אצלי אתה בא, אתה אורח. אתה... אורח, בדיוק. לא, גם ככה היא לא עושה כלום. אתה יודע שאני גם לא מצפה. אויש. תאמין לי, פעם שעברה אפילו את הצלחת שלה אני הרמתי. נתח שזה מפריע לי בכלל לא. העיקר שלכם יהיה טוב. שטויות, תדע לך. שטויות במיץ עגבניות. כשלכם טוב, לי טוב. זה הכל. אז היא באה אצלנו והיא נחה. מגיע לה, באמת. גם ככה היא לא עובדת. נחומי, גם בבית היא לא כל כך עובדת. לא, אתה יודע. מה זאת אומרת? בוודאי שלא אכפת לי. העיקר שיהיה לה טוב. טוב, נחומי מתוק. אני אלך לעבוד קצת, מישהו פה צריך לעבוד. לא, אני עושה ניקיונות לפסח. סיימת לנקות? אני לא מנקה לפסח. נחומי, מאז שהתחתנת גם נהיית בדרן. טוב מתוק, בסדר. בסדר, כן, רק היא מנקה לפסח, בסדר. בסדר, כמו שהיא עושה את המיליון הראשון. מה אכפת לך, נחומי? תדע לך, נחום. היא מבזבזת לך, היא לא מנקה, היא לא עושה כלום, זה שטויות. זה שטויות, יש נשים שבוגדות. כן, אז היא איך אומרים, מהסוג היותר רופס. וזה בסדר גמור רופס, תדע לך. אין לי שום בעיה עם זה. העיקר שלך טוב. טוב, אפרופו, יאללה, אז אני אראה אתכם ביושבים. יושבים, תרתי משמע, יושבים פיזית. טוב מתוק, בסדר נחומי, בסדר. לא, אני לא רוצה שאתה תעשה במקומה. איך אני אומרת לאבא? איך אני אומרת לו? היא רק משמינה מזה. תדע לך, באמת. כאילו, היא כל הזמן... במקום ללכת להשקיע מאות אלפי שקלים בקבוצות דיאטה ובמי פלייס ויור פלייס והור פלייס, תקום מהכיסא. לפעמים יש לי תחושה, אני אומרת לך שהדבק 7 הזה, היא ישבה עליו. לא יודעת. פלא שהיא עברה לידות, תאמין לי, פלא. אני לא האמנתי שהיא תלחץ בלידה, טוב, נחומי, אל תלחץ עליה, עזוב אותה, תן לה את הספייס שלה, תן לה. לפחות היא לא מרביצה לילדים. לא, כי הסגנון הזה, לא יודעת, תמיד הייתי רואה את המשפחה שלה, אולי באמת היא עברה גם ילדות, אתה יודע, אצלהם איך אני אגיד את זה, לא יודעת, לא בעדה, לא, אבל אצלהם כן, מכות זה מקובל. טוב, נחומי מתוק, אתה תופס אותי ככה, אני בין לבין. טוב מתוק, אני אוהבת, כן, גם אני, כן. ותעשה לה כבוד, תדע לך, תעשה לה כבוד. לא משנה מה היא עושה לך, תאהב אותה ותכבד אותה. כי אתה מחויב, נחומי. לא, אני בטוחה שאתה אוהב אותה, כן? טוב, נחומי, מתוק, יאללה. דרך אגב, תגיד לי, רציתי לשאול אותך. מה זאת אומרת? מי?
אבא שלך. מאמין לי מה שאבא שלך עובר. אתה יודע, אני לא אכפת לי. אבל כל פעם שהוא רואה אותו, זה נראה כאילו יורדות לו שנים מהחיים. לא יודעת, משהו במעורר אצלו הרבה זעם. לא יודעת, אתה יודע, אצלנו לא עדה נחומי, זה לא מה שאני התכוונתי לומר, אתה סתם תופס אותי בקטנות. לא, זה לא מה שאני התכוונתי, אתה לא תדבר מתוך פי, לא נחומי, לא, אני לא התכוונתי עדה. כל פעם אתה והיא, אני יודעת שיש לה שם נחומי. אוי, לכל אדם יש שם. אדם נחומי, לכל אדם יש שם. טוב, נחומי מתוק, אני אדבר, בסדר, כן. אין לי שום דבר, אני לא יודעת מאיפה אתה מביא את זה, אני אומרת לך, זה מחשבות מפריעות. הפסיכולוגיה קוראת לזה מחשבות מפריעות. אתה מייחס לי דברים שאין לי חלק בהם, נחומי. ואצלנו אנחנו לא כאלה. מאז שאתה פשוט... לא יודעת. טוב, נחומי מתוק, אתה תופס אותי ואני על הקסקס. אני באמת בין לבין. בסדר. גם אני, אני אין לי נגדה, יש לה טוב, נחומי מתוק, אני ממש בלחץ של עבודה. אני עם הסירים מצד אחד, אני ממש מג'נגלרת. ביהוקן ביקוק אני מג'נגלרת. אין לי את הפריבילגיה שמישהו יפרנס אותי. נחומי, אני לא עובדת בגלל הילדים, כי אני נתתי אני מבחינתי, ויתרתי על קריירה של רופאה. אני לא למדתי רפואה בגלל שאני רציתי לגדל את הילדים שלי. נחומי, מה אתה מתקיף אותי? אני לא מבינה אותך. נחומי, אני מנתקת אותך, אני לא יכולה. אתה נהיית פשוט כמו... לא, אני לא רוצה לדבר על זה אפילו, נחומי, מספיק. מה זה?